ואנחנו עכשיו אומרים לרם ארליכמן, מנהל הייצור של חברת החשמל. בוקר טוב. בוקר טוב, חנוך. תגיד, אז מה בעצם, מה מדובר? זה כאילו שביתה איטלקית? למה אנשים יושבים עשרות שעות כאילו בחושך בעצם? אז קודם כל מה שאתה מדבר זה כבר היסטוריה, וקשה לי קורא לזה שביתה איטלקית, אבל תרשה לי קודם כל ברשותך לפתוח ולבקש את ההתנצלות לפני כל הלקוחות שעדיין ללא הספקת חשמל. אפילו בנט, בנט היה להפסקת חשמל אתמול. חברת חשמל ללא שום הבדלה עושה מאמצים על אנושים כדי להחזיר את הספקת החשמל לכל הלקוחות. התחלנו עם אירוע חריג, עם הפסקה, הפרעה למעלה מ-200,000 לקוחות. כבר בלילה נותרו 90,000 וכרגע 50,000, המספרים עדיין גדולים, אבל אי אפשר להתעלם מקצב ההתקדמות. בעולם מקרים מסוג כזה מה כרגע שבועות, יש? שבועות, ואנחנו מדברים בינתיים על פחות מיממה. כרגע יש הפסקות חשמל? בהיקפים חסרי תקדים. כרגע יש הפסקות חשמל? אתה יכול להתקן או שאין? כרגע אמרתי, כרגע ישנם עדיין כ-50,000 לקוחות מנותקים. אנחנו מעריכים שעד הצהריים יחזור החשמל לכל הלקוחות. ועוד פעם אני אומר, תזכור מאיפה התחלנו, ב-200,000 לקוחות ללא הספקת חשמל. זאת אומרת שכל הדיבור הזה על זה שזה סכסוך עבודה וזה, זה לא נכון? תראה, גם סכסוך עבודה היה, אבל חברת החשמל התחילה בפעולות לתיקון התקלות מיד עם ההיווצרותיו. ומיד ברגע שמיד זוהה שקצב העבודה נמוך מהמצופה, אז ההנהלה פעלה. רגע, מבקשים לי שתגיד באיזה ערים, אמרת ש-50,000 מנותקים, אז איפה? ההפרעה בעיקר הייתה באזורים של באזור השרון, נתניה, רעננה, כפר סבא, פתח תקווה, היה גם בראשון לציון, ברחובות ובעפולה. התוצאה באמת הייתה עשרות, למעשה מאות אלפים של מנותקים. אגב, אצל בנט הייתה הפסקת חשמל. הייתה לו הפסקת, אצל בנט הייתה הפסקת חשמל, אבל הוא במילא לא מחמם את הבית עם הסגן, אתה יודע למה? תחכה לסטגדיש, כי אצל בנט יש אח. הופה! אוקיי. הופה! שמו עודכן בפרטים הקטנים. איזה, לא, בנט זה אח. משחק מילים. טוב, מה עוד? יש עוד משהו שצריך לעשות, להיזהר, להישמר, עצות לאזרחים, לשתות מים? לשתות מים, גם לשתות מים זה חשוב, דרך אגב, התור של הבוקר היא הכי חשובה אם אתה יודע על הבריאות. מעבר לזה, חשוב גם כהכנות לחורף, ועדיין לא מאוחר, לקראת הסופה הבאה, כל החפצים שאינם מחוזקים לרצפה כמו שצריך ויכולים לעוף מהגגות. וגם את המנופים, נכון? אותם. גם מנוף, זה מדגיש את העוצמה של הסערה. תראה, הסופה הזאת הייתה חריגה בעוצמתה. גם החזאים הופתעו מעוצמת הסערה, וגם מהשעה שהוא הופיע, הוא הגיע לעוצמת רוחות של כ-100 קמ"ש. נכון, נכון, בתחזית באמת דיברו על זה שה... כן. בתחזית צפו את זה יותר מאוחר באמת שהכל התחיל. צפו שזה יהיה בערב, זה בא בבוקר, צפו שיהיה 40 קמ"ש, היה 100 קמ"ש, היו סערות ברקים. ואנחנו מדברים על רשת עילית, ומה שחשוב שהציבור, וזה המסר שאני רוצה להעביר, כן, לסיום. חברת החשמל פועלת באמת בנחישות, עם עובדים שזה ב-DNA שלהם, כמו בסערות הקודמות ובשלגים, שהיו בין היחידים שיצאו לשטח ונתנו שירות יום ולילה. אז בוא נקווה שכל ה-50,000... הם לוקחים שירות. אוקיי, ארליכמן, אז בוא נקווה שרם ארליכמן, שה-50,000 גם יחוברו, ושלא נדע עוד צער. שיהיה רק טוב, יקירי. שיהיה רק טוב לכולנו, אמן.